חברים, אנחנו מקליטים, בואו נראה מה יהיה פה. או שנעוף, ואין לי בעיה עם זה. מצלמה למעלה, שיט. גם אם לא ניכנס אני בטוב, גם אם נעוף אני בטוב. טוב חברים, גם אם ניכנס אני בטוב, גם אם נעוף אני בטוב, גם אם לא ניכנס לא נורא, העיקר הסבלנות והמשמעת. בואו נראה מה יהיה לנו פה, בואו נראה מה יהיה לנו פה. יום מסחר מעניין מאוד, הרבה סבלנות, אני אוהב, אני נהנה. וואלה בואו נראה, תשמעו אנשים, בואו נראה. וואו, הוא לא נגע? הוא נגע? יואו, יואו. יואו, לא מאמין. יואו, שומעים? אני לא מאמין. יואו, אני לא מאמין. יואו, אני לא מאמין. יואו, מה שקורה בגוף, יואו, זה מטורף. פאק, זה מטורף. וואי, זה מטורף. תראו את זה. Order filled. אוקיי, נכנסנו, בסדר, בסדר, לא לצעוק עליי, שרמוט. אנחנו בסיכון של 500. היום הזה מאוד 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 מעניין. מאוד מעניין. שאלה אם כאילו יש מה להגיע עד לפה. טוב, כאילו אם נצמצם את ה-500 אולי לחזק, לא יודע. בוא נראה, יודעים מה, אולי נקבל אישור ואז? שאלה. יודעים מה? בוא נעשה דבר כזה. אני מתנהל על עוד מסך. סורי, מישהו פה זה. אני חושב שאפשר לצמצם פה את הסיכון ל-320, לדעתי סלמתק לגמרי. וואלה, באמת, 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 שלא משנה מה יצא מהעסקה הזאת, עסקה יפה. עסקה יפה. בוא נראה מה היא תיתן. לאחרונה המקבוק קצת נתקע, אני לא אוהב את זה, אתם יודעים. גרף 2 דקות. אנחנו רוצים רגע לעשות טיפה סדר. בואו נעשה טיפה סדר, מה קרה? גרף 2 דקות. מוזיקה טובה, הכל טוב. בואו נחכה לתגובה ממנו, לא הגבנו עוד בשתי הגרפים מהגרף הזה. ושינוי שלו ו-change in state of delivery להמשיך למעלה, סימן טוב עד אז, אין לדעת. אוללה. אוללה. וואי, זה תחום מטורף, תקשיבו. זה פשוט תחום מטורף. טוב, עדיין אין תגובה מגרף 2 דקות, אנחנו נמשיך להמתין. נתנו פה בנגיעה באזור הזה. ואנחנו וואו, זה קורה הרבה לאחרונה, אתם יודעים. אין נגיעה ב-Fair Value Gap 2 דקות. וזה נקודה מעניינת. ברגע שיש לי פה סגירה מעל האזור, וואי וואי, למה המקבוק נתקע? הוא סמק. הביא לי עצבים.
ברגע שתהיה נגיעה, אם תהיה מעל האזור הזה, זה גם כניסה לשתי דקות, אנחנו נראה מה אנחנו עושים שם. המקבוק ממש לא בטוב. אוקיי. אוללה. אוי. Order filled. אנחנו בחוץ, חברים. אנחנו בחוץ. עסקה מעולה בעיניי. מעולה. עסקה מעולה. אם נקבל פה אישורים, למרות שעפנו על הפתילית אפשר להיכנס עוד פעם. בואו נראה מה יהיה. אם תהיה עוד כניסה. כנראה שעוצמה תגיע פה בקרוב, כי זה נראה קקי, כאילו, זה לא המשכים של ירידות. כאילו הנקודה היא שלדעתי זה גם ה-0.5 כאילו של הגאפ הזה, נכון? משהו כזה, כן, אז אין למה של האורדר בלוק, סליחה, של הברייקר בלוק, זה היה, אלה היו אורדר בלוקים, ואז זה נשבר, אז זה נהיה ברייקר בלוק. אתם מבינים? כאילו אין למה לחצות את האזור הזה עוד למטה, ובואו נראה כאילו מה יהיה עכשיו. זה בסדר גמור, יכול להיות שעפנו על הפתילית, אין מה לעשות. עסקה מעולה. עסקה באמת מעולה. זה... יש לי פיפי. בבקשה. אנחנו פה נמצאים על האזור הזה.
אמ, כמו שאתם יכולים לראות, וואו, מגיב חזק מהאזור הזה. מאוד מעניין מה הנר הזה יעשה. תראה את זה. טוב, תשמעו חברים, זה לא משחק שיימשך עוד הרבה זמן, כן? כולנו על זה.